השיחה מועברת למענה הקולי. נא להקיש את הקוד הסודי ואחריו. אין הודעות. לפתיח אישי יש להקיש. נא להקיש את הקוד הסודי החדש הוא 3958. אין הודעות. לפתיח אישי יש להקיש 1. לחתימת קול יש להקיש 2. קוד להקלטה יש להקיש 1. לשמירה יש להקיש 2. למחיקה יש להקיש 3. משנה עצמי נא להקליט את הפתיח האישי. לסיום יש להקיש כוכבית. הפתיח האישי הוא את הפתיח האישי. לסיום יש להקיש כוכבית. להקלטה יש להקיש 1. לשמירה יש להקיש 2. למחיקה יש להקיש 3. הפתיח האישי יישמר. להאזנה יש להקיש 1. לשינוי הגדרות וביטול הקוד אין הודעות משמעות.